בדרך כלל אני נחמדה, אני הכי בעד אחדות ואהבה, אבל את האמת יש לזעוק. טירוף מערכות, כבר כמה שבועות שהשמצת המתיישבים שוברת שיאים של דמוניזציה. רק השבוע עצור מתיישב ומיד האשים אותו ברצח כשהגן על עצמו. בואו נגיד שכולנו מסכימים שהוא נפצע ואז ירה ולא להפך. הם מתייחסים אלינו כמו שהתייחסו לשחורים לפני מלחמת האזרחים באמריקה. אנחנו עתת אדם החדש, המושמצים, הכל מותר להגיד. קראתם בטוויטר של שקמה ברסלר לאחרונה, היא כותבת? פלנגות של יהודים פשיסטים מבצעות פוגרומים בכפרים ערביים על יושביהם, יהודים יוצאים למסעות רצח והרג בערב שבת, רוצחים חפים מפשע. את חיה בכדור הארץ? ובני גנץ מצטרף לצקצוקים, מולנו מתפתח טרור לאומני יהודי מסוכן, ועוד שלל דמוניזציה על חברת הכנסת לימור סון הר מלך, מותר לרמוס, להשחיר, לקלל, להוציא מהקשר ואין פוצה פה. אז לפחות אנחנו נזעק את זכותנו הבסיסית לחיות, והזכות לצדק ולכבוד ולהגנה, לפחות כמו שאתם מגינים על זכויות המחבלים הארורים.